שנה, שנתיים, 3, 4, 10, 20, 30, 50. נו, אולי העם ישוב בתשובה, אולי העם יתקרב לאלוקיו, אולי יודה לאבא. כמה זמן אפשר למשוך את הגלות? שנה, שנתיים, 3, 4, 2000 שנה. מה אנחנו שומעים? לא מבינים שהקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותנו אליו ולגאול אותנו ולהביא כבר שלום עולמי ולהביא את העולם לתיקונו, והכל תלוי רק בנו היהודים, רק בנו היהודים. מה אני עושה בשביל שלא יהרגו יהודים בצפון? זה תלוי בנו. אנחנו יכולים להכריע את המלחמה, כל יהודי ויהודי, יהודי בצרפת, יהודי באמריקה, יהודי פה ויהודי שם, בכל מקום. כוחו של יהודי להשפיע על אחיו היהודים, כיוון שישראל ערבים זה לזה. הקשר בינינו הוא קשר אמיתי, קשר של דם. אנחנו משפחה אחת. בכל משפחות העולם ואומות העולם אין כמו העם היהודי. העם היהודי זה משפחה אחת. זה לא קובץ אנשים שהתכנסו על חתיכת קרקע. עם ישראל זה משפחה אחת, דם אחד. אז בגלויות התפזרנו, אלה הלכו לאירופה ואלה לאסיה ואלה לאפריקה, כל אחד הלך למקום אחר, אבל זו אותה משפחה. והקדוש ברוך הוא הבטיח לא מאסתים ולא געלתים לכלותם להפר בריתי איתם. אני אכה את היהודים אם הם לא יהיו בסדר, אבל אני לא אכלה אותם, למרות שכל העולם רוצה לכלותנו, בכל דור ודור עומדים עלינו, אבל הקדוש ברוך הוא לא מניחנו בידם, כיוון שהוא התחייב והבטיח לאבות הקדושים לא מאסתים ולא געלתים לכלותם, עד כדי כליה לא. 3, 4. כמה זמן אפשר למשוך את הגלות? קלטות מספר 519-520. הרוצה לטעות יבוא ויטה, חלק א'. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויח. בפרשת השבוע למדנו שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לנקום את נקמת בני ישראל מאת המדיינים, ואחר תאסף אל עמך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לנקום מהמדיינים על מה שהחטיאו את ישראל בעריות, ובגין כך מתו 24,000 איש מישראל. אז הקדוש ברוך הוא אומר שנקמה זו מוטלת על משה רבנו, והקדוש ברוך הוא תולה את מיתתו של משה רבנו רק לאחר נקמת מדיין. פירושו של דבר, אם היה רוצה משה רבנו לחיות עוד 30, 40, 50 אלף שנה, היה יכול לחיות, כיוון שהשם אמר רק אחרי זה תאסף אל עמך, אז היה יכול לדחות את זה. אבל משה רבנו לא מתעכב רגע אחד, ושולח את פנחס בן אלעזר למלחמה לנקום את הנקמה. נשאלת השאלה, למה משה רבנו בעצמו לא נוקם? משה רבנו לא נוקם משום שהוא אומר אינו בדין שאני אהיה מצר למדיין בשעה שהם נתנו לי אכסניה, כיוון שמשה רבנו ברח ממצרים כשפרעה רדף אחריו בגלל שהרג את המצרי, והגיע לבית יתרו שהיה גר במדיין, והכניס אותו אכסניה 10 שנים בביתו. לכן אמר אינו בדין שהוא יחזיר רעה תחת טובה למדיינים. אכן המדיינים ראויים לעונש, אבל לא על ידו. ומניין לומד לו משה רבנו שהשם אומר לו נקום? מי ששומע את המילה נקום מבין שזה ציווי לנוכח למי ששומע את הדברים.
אז פירושו שהוא צריך לנקום. מאיפה הוא למד שנקום הכוונה על ידי מישהו אחר? משה רבנו אומר, אינו בדין. פירושו של דבר לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יבקש ממני להיות זה שיהרוג את המדיינים בשעה שהם הטיבו לי והכניסו אותי הכנסת אורחים. אינו בדין. למה? הכרת הטוב זה דבר מחייב מאוד מאוד מאוד. וצריך להכיר טובה על מה שהם יחסנו אותו. ומשה לא עושה חשבון כמו שאנחנו היינו עושים. בדרך כלל בני האדם עושים חשבון, הוא היטיב לי, אבל אני היטבתי לו כפליים, אז אני פטור מלהיטיב לו. משה רבנו הציל את בנותיו של יתרו, שהרועים זרקו אותם לבאר, אז הוא הציל אותם ממיתה לחיים. משה רבנו העלה את השם של מדיין לתורה הקדושה בגלל שהגיע לשם, והחזיר בתשובה את יתרו, ונכתבה פרשה על שמו בתורה, פרשת יתרו. היה יכול להגיד משה, עשיתי למדיין יותר ממה שעשתה לי. לא. היטיבו לו, אז לכן הוא לא עושה שום דבר בעצמו, אלא על ידי שליחים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך ואשלחך לגאול את עם ישראל. מה אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? ריבון העולמים, איני יכול. יתרו פתח לי פתח ואני חייב לו את נפשי. אני צריך ללכת וליטול רשות ממנו, לעזוב אותו וללכת בשליחות שלך. אתם שומעים דבר כזה? הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו מדבר אל משה בסנה ואומר לו שיש לו שליחות לתת לו ללכת לגאול את ישראל, והוא מודיע לו, אם אתה אין אתה גואלם, אין מי גואלם, ולכן תלך ותגאל את עם ישראל. ומשה רבנו אומר, איני יכול. למה? אני אורח אצל יתרו, נכנסתי לשם ברשות, ואני צריך ליטול רשות ממנו בשביל לצאת משם. למה? שכל הפותח פתח לחברו, נפשו חייב לו. עד כדי כך, אדם שמכניס אותך הכנסת אורחים, צריך אדם למסור נפשו בעבורו. לא יאומן כי יסופר. איפה רואים עוד דבר כזה? שמי שנכנס ברשות צריך ליטול רשות בשביל לצאת. מה שבדרך כלל אנחנו לא מורגלים בהתנהגויות שלנו ובדרך ארץ שלמדנו בבית ספרנו. נוח, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בוא אל הטבע. נוח נכנס לטבע ושוהה בתוכה 12 חודש. 12 חודש להיות בגן חיות התנ"כי. כל סוגי החיות נמצאים בטבע. יש מדור של נוח, אשתו, 3 בניו וכלותיו. יש מדור של כל החיות כולם. ויש מדור תחתון ששם נמצא כל הצרכים שלהם. מי שנמצא בקרבתה של בהמה או חיה רואה כמה ריח חריף. מי שנכנס לגן חיות אפילו שהוא פתוח מיד מרגיש את הריחות. מי שנמצא בחדר סגור עם בעל חי, מי שנמצא בגן חיות סגור בכלוב בתוך טבע, איזה ריח. ולא רק ריח של החיות אלא גם של הגללים והצועה שלהם. וואי וואי וואי, ואי אפשר לפתוח חלונות כי יש מבול. ב-12 חודש אתה נמצא בפנים ותנח הטבע על הרי עררת, אחרי שנה היא יורדת. מה הדבר הראשון שצריך לעשות נוח? לפתוח את הדלת, לקחת אוויר. ונוח לא עושה כן. ממתין באיפוק עם כל הריח, עד שאומר לו הקדוש ברוך הוא, צא מן הטבע. הוא נכנס ברשות, בוא אל הטבע,
הוא יוצא ברשות, צא מן הטבע. שמעתם? ככה צריך לחיות, ככה צריך להתנהג. אז משה רבנו אומר את חיי, אני חייב לו, לכן הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני יכול ללכת בשליחות עד שאטול רשות. המעשה של אליהו, שהחיה את הבן של הצורפית, הוא מתפלל לפני השם יתברך, והוא מטיח דברים כלפי מעלה. האם גם לאישה אלמנה הרעת? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה מריע לאלמנה ולוקח לה את הבן שלה? ומבקש מהקדוש ברוך הוא שיחיה אותו. להטיח דברים כלפי מעלה, פירושו של דבר להסתכן בסכנת נפשות, שהקדוש ברוך הוא יכול לקחת אותו מן העולם בן רגע. למרות זאת הוא מטיח דברים, ומוסר את נפשו בשביל מה? שהקדוש ברוך הוא יחיה את הילד. ומה עושה הקדוש ברוך הוא? וישמע השם בקול אליהו, והחיה את הילד. לא רק שלא כעס עליו, אלא גם שמע בקולו. מדוע? מאותה סיבה. כל הפותח פתח לחברו, נפשו חייב לו. כיוון שהיה מתאכסן אליהו בהליכתו אצל הצורפית, וכן אלישע שהחיה את בנה של השונמית, אותו דבר בדיוק. נפשו חייב לו. ואומרים חכמים שכוחם של אליהו ואלישע לחיות מתים היה בגלל שהם רצו להכיר טובה לאלה שהכניסו אותם באכסניה. שכל הפותח פתח לחברו, נפשו חייב לו. זאת אומרת, מי שרוצה להכיר טובה באמת ובמסירות נפש למי שהטיב לו, מקבל כוח גדול מן השמיים, עד כדי כך שיוכל למלא את שאלתו להטיב למטיבו, ואפילו לחיות נפש. זה כוח החזרת טובה למי שהטיב לך. שואלים חכמים, אם היה כוח ביד אלישע ואליהו לחיות מתים, למה לא הלכו לבית הקברות והחיו את אבא ואמא שלהם? כיוון ששם הם לא הרגישו את ההרגשה של נפשו חייב לו. כשאנחנו חיים עם הורים, אנחנו לא מרגישים שאנחנו חייבים להם הכרת הטוב, כמו אדם שעוזר לנו פעם אחת. אדם שעוזר לנו עזרה פעם אחת, איך אנחנו מודים לו, מוקירים אותו, מעריכים, משבחים אותו. פעם אחת. אבל מי שרגיל כבר, שמטיבים לו, כבר מתחיל לגעור במי שמטיב לו, למה זה לא הגיע בזמן. רבנו בחיה מביא בספר חובת הלבבות, שהיה אדם שהלך בדרך ומצא תינוק מוטל. אסף אותו לביתו, והילד האסופי הזה גידל אותו, חינך אותו, האכיל, השקע, הלביש, הכל עשה איתו כאילו בנו, והוא ילד אסופי מן השוק. והילד גדל כילד לכל דבר. פעם אחת הגיע עני לפתח, דפק בדלת, לא היה צריך להסביר מה הוא רוצה, כי בעל הבית ראה איך הוא נראה, הבין שהוא צריך הכל. הכניס אותו, השקע אותו, האכיל אותו, נתן לו אפשרות להתקלח, נתן לו בגדים, נתן לו לנוח, ושחרר אותו ונתן לו עוד מעות לדרך. וכמובן שאותו אחד שנהנה ממנו ברך ושיבח את בעל הבית מאוד מאוד מאוד. אחרי שהוא שילח אותו לדרכו, הילד האסופי שגודל בבית שאל את אביו, אמר לו, אבא, אני לא רואה שאתה מטפל בי כמו האורח הזה שהגיע עכשיו העני. איזה פינוק, להכניס אותו, להאכיל אותו, להשקות אותו, להלין אותו, ולתת לו גם מעות.
אני לפעמים מבקש כסף קצת לקנות משהו, אתה אומר, לא עכשיו, פעם אחרת, אין לי עכשיו. והוא פתאום שולף, משחרר ומשלח. אמר לו נכון. אמר לו, מי מקבל יותר, אתה או הוא? אתה היית הסופי. אם הייתי משאיר אותך איפה שהיית, היית מתפגר ומת. לקחתי אותך, אספתי אותך, השקיתי אותך, האכלתי אותך, דאגתי לך, חינכתי אותך, גידלתי אותך. פעם בחיים שלך אמרת לי תודה, כמו שהוא אמר לי על פעם אחת? אף פעם לא אמרת לי כזה תודה. מה פתאום? למה? מגיע לי. מגיע לי. אז הרגש של נפשו חייב לו, מרגיש אדם רק שהוא בשעה של מצוקה, ומישהו עזר לו, ואת העזרה הזאת אומר, אני לא אשכח לך את זה על מה שעשית לי. אבל אבא ואמא שכל היום עושים לנו הכל. מאלף ועד תו, והם הדואגים האמיתיים לנו. באמת דואגים, ובאמת אכפת. ובכל מצב שלא נהיה, הם יהיו ההורים שלנו וידאגו לנו. אנחנו לא מרגישים שאת נפשנו אנחנו חייבים להם. לפני שמרימים את הפלאפון, עוד פעם אמא שלי, ראית? עוד פעם אמא שלי. עוד פעם אבא שלי. טוב, אמא, הבנתי כבר, מספיק, די, טוב, ביי, תח. מה זה? דרך ארץ למופת. איזה חינוך. משה רבנו לא כן. המדיינים היו רשעים. המדיינים גרמו להריגה של 24,000 מבני ישראל. אבל משה רבנו לא מערבב. הם רואים לעונש השם גזר, נכון. לנקום כן, לא אני אבל. למה לא אתה? הייתה לי הטבה מהם. הייתי דר אצלהם במדיין. נתנו לי אכסניה, צריך להכיר להם טובה. מאיפה למד משה רבנו את זה? אלא הוא למד את זה מהקדוש ברוך הוא בעצמו. שהקדוש ברוך הוא בעצמו אמר למשה רבנו שהוא צריך להכות את מצרים 10 מכות. דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין וכו'. אבל 3 מכות ראשונות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תכה. אהרון יכה במטה. מכת דם ומכת צפרדע, שזה הייתה הכאה ביאור, אתה לא תכה. למה? כיוון שהיאור הגן עליך, כשהיית בטבע, אתה לא תכה את היאור. כינים, צריך היה להכות את העפר, אתה לא תכה. כיוון שהחול, כשתמנת את המצרי, הגן עליך, אינו בדין שתכה אותו. לכן, אתה לא תכה. למד משה רבנו קל וחומר. ומה הקדוש ברוך הוא שאמר לו שצריך להכיר טובה? אפילו ליאור ולחול שהם דוממים, לא מרגישים ולא יודעים כלל וכלל, מה שנעשה איתם, קל וחומר לבני אדם שקיבל טובה מהם, שצריך להכיר טובה. וזה מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק בתוכו אבן. צלחת שאכלת מתוכה, אל תירק בה. מה יש ואם כן? אז מה היא תעלב? היא תיפגע? לא. אתה משחית את מידותיך. אם אתה יכול לקבל הטבה ממשהו, ואתה יכול גם לזרוק עליו אבן, או לירק בו, אתה אדם מושחת. צריך להכיר טובה אפילו לדומם. כתוב שפעם תלמידיו של רבי אליעזר הלכו בדרך, והגיעו למקום שהם ראו אבן גדולה שישב רבי אליעזר ולימד אותם תורה. עמדו, חיבקוה ונשקוה. אמרו לאבן, בזכותך למדנו תורה. שמעתם דבר כזה? אם היינו רואים דבר כזה בימינו, היו אומרים אלה, טרלללה. כן, אבל אם היה רבי אליעזר מעביר את השיעור בעמידה, ודאי שדעתו לא הייתה מיושבת, כמו שהוא יושב, נינוח על גבי האבן,
והוא אומר דברי תורה. מי תרם לתורה היותר משובחת שהוא יגיד? אותה אבן. אז הם מוכירים לה תודה. דבר שאתה נהנה ממנו צריך להוקיר לו טובה. וככה אנחנו מתחנכים. המשנה באבות אומרת, רבי שמעון אומר, איזו מידה שיעבור לו האדם, מידה רעה, באיזה דרך ילך בה? מידה רעה זה הלווה ואינו משלם. לא מדברים על חטא, מדברים על מידה, על דרך של התנהגות ואורח חיים. הלווה ואינו משלם רע מכולם. למה לווה ואינו משלם רע מכולם? עד כדי כך שכתוב בפסוק לווה רשע ולא ישלם. למה כתוב שמי שלווה הוא רשע אם הוא לא משלם? אולי אין לו כסף. למה הוא רשע? אלא לווה ואינו משלם רע מאוד. כיוון שהוא אינו מרגיש יש לו חיוב להחזיר. כשהוא בא לבן אדם ומבקש ממנו, איך הוא מבקש? תעשה לי טובה. אני תקוע. אני דרוש לי הלוואה. אני אחזיר לך תכף ומיד. תעשה לי טובה. אני מחתן ילד ואני זקוק להלוואה. תעשה לי טובה. עשה לך טובה. נתן לך. שאל אותך לכמה זמן, ענית לו. הגיע הזמן, הוא בא ואומר, מה עם הכסף? גם אני זקוק לכסף שלי. אתה יכול להחזיר? אומר, מה אני אעשה? אין לי. אין לך? נו, מה הבעיה? תלווה מעוד מישהו, תחזיר לי, תגלגל. אין לי. תשמע, אני תקוע עכשיו, גם אני התחייבתי לאחרים, תשיג לי את הכסף. מה, אתה לא מבין? אין לי. אין לי. מה אתה רוצה שאני אעשה? שאני אמכור את הבית? כן, על פי ההלכה, אם אין לך, תמכור את הבית. לא אתה תישן בתוך בית והוא יחפש כסף בגללך. לווית, תחזיר. הוא לא מרגיש מחויב, לא מחויב. אומר רבי שמעון, מה המידה ההפוכה של לווה ואינו משלם? רואה את הנולד. איזוהי דרך יפה, טובה, הרואה את הנולד. מה זה רואה את הנולד? כולנו צריכים להיות נביאים עכשיו. ואיזה היפוך זה מלווה ואינו משלם לרואה את הנולד? במשנה שם מובא עין רעה, עין טובה, לב טוב, וההפך שלו לב רע. איפה ההיפוך של בין לווה ואינו משלם לרואה את הנולד? אלא אם היה חכם זה שלווה, היה רואה את הנולד. נכון שאתה נהנה כרגע שאתה לא משלם, ואתה לא מרגיש חייב, ואתה מתנער באין לי. אבל אם היית טיפה חכם רואה את הנולד, עוד אחד שניים כאלה, יצא לך שם בשוק של לווה רשע ולא ישלם, וכשתזדקק באמת אף אחד לא ייתן לך. אבל אם תרגיל את עצמך לראות את הנולד, שכדאי להיות מכיר טובה למי שמטיב לך, ותמיד תחזיר בזמן, תמיד כולם ירצו להלוות לך בלי שום בעיה. רק תיגש אליהם, מיד יגידו כמה אתה צריך. אבל אם רואים אחד כזה שהוא לווה רשע ולא משלם, גם לא יגידו אין לי, אין לי, באת בדיוק שאין לי. עד איפה הדברים מגיעים? הגמרא בסנהדרין אומרת, למה אשתו של אדם מתה? אחד שאומרים לו תן ממון, והוא אומר אין לי. אומרים לו תן ממון, והוא אומר אין לי, אשתו מתה. איזה מין דבר זה? האישה צריכה למות בגלל שהבעל אין לו? אז כל המובטלים, הנשים שלהם ימותו? מה זה? אלא מדובר בגמרא בציור כזה. האישה מדובר שהיא מתה בגלל עוונותיה. מה לעשות? יש נשים שעושות עבירות שצריכות למות בגין העבירות. יש גם גברים כאלה. אבל כרגע מדברים על אישה. היא צריכה למות בעוונותיה. אבל משפטי השם אמת צדקו יחדיו.
אם האישה צריכה למות, אז לא לוקחים אותה תכף לבעל. למה? כי יכול להיות שהוא לא ראוי לזה שתחסר לו האישה. אז הקדוש ברוך הוא ימתין עד מתי שהוא יתחייב גם הוא בעונש כזה שהוא ראוי שתחסר לו אשתו. ורק אז זה יגרום. אומרת הגמרא, מתי זה יהיה? כשיבקשו ממנו ממון שהוא חייב, והוא אומר אין לי. מתי זה מדובר? שהוא אומר אין לי. מה זה אין לי? באמת אין לו. לא, אין מצב כזה אין לי. אין כזה מצב אין לי. אם היית מרגיש מחויב, היית משיג. אתה לא מרגיש מחויב, לכן אתה לא משיג את הכסף. לדוגמה, אם הוא היה מתעסק עם השוק האפור, והיו שולחים לו מעטפה, ומודיעים לו כמה זמן נשאר, הוא היה משיג. אבל הוא לא קיבל מעטפה, אז הוא לא חייב. אין לי, מה תעשה לי? זה הוא לא אומר בשוק האפור. שם הוא לא אומר מה תעשה לי. אם הוא היה צריך לחתן ילד, הוא היה מחתן ילד. אם המקרר שלו קרס, הוא יקנה מקרר. נכון? הוא לא יישאר עם בשר או עופות או דגים בלי מקרר. אי אפשר היום בימינו בלי מקרר, לא? אז הוא ישיג מקרר, אין דבר כזה שהוא לא ישיג מקרר. אם אין הילד שלו מטרנה, אז מה, הוא יסתכל על הילד ויגיד לו, מה אתה בוכה? אתה לא מבין שאין לי? אין לי. או שהוא ישיג לו מטרנה, ומטרנה לא זול. הוא ישיג לו מטרנה או לא ישיג לו מטרנה? אז למה לא הוא אומר אין לי? גם הוא רוצה לקנות מטרנה לילדים. למה אתה לא מביא לו? אלא מה? אדם כזה שאומר אין לי, לוקחים לו את אשתו. ביי ביי. למה דווקא אשתו? כי הקדוש ברוך הוא אמר לא טוב להיות האדם לבדו. לא טוב. לא טוב להיות לבד, לא טוב. סימן שמישה זה אמור להיות טוב. אמור להיות טוב. אמור להיות טוב. אמור. אז לא טוב, עם אישה זה טוב. רגע, אם זה טוב, אחד שלא מרגיש שהוא מחויב לאנשים שהוא לווה מהם כסף, ודאי שהוא מרגיש שהוא לא מחויב לאשתו. מה הוא מחויב לאשתו? גם לא אומר אין לי. מה את רוצה ממני? אין לי. ומה זה אישה? אומרים חכמים זיכרונם לברכה, מצא אישה מצא טוב. אישה זה טוב. אם יודעים איך להתנהג עם אישה, אישה זה טוב מאוד. למה זה לא טוב? כי אתה לא טוב. לא טוב להיות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. אם הוא זכה, היא עזר. אם הוא לא זכה, היא כנגדו. אז זה תלוי בגבר. מכל מקום, כיוון שהאישה היא הטובה והמלווה הכי טובה שלו, דואגת, מכינה, מבשלת, טורחת, מגדלת ילדים, עושה עוד הרבה דברים. אם כן האישה זה דבר טוב, ואם אתה לא מכיר טובה, מידה כנגד מידה, לוקחים ממך את הטובה, ומשאירים אותך לבד. לכן אשתו של אדם מתה, כשמבקשים ממנו ממון, והוא אומר, אין לי. לא יאומן כי יסופר. זאת אומרת, הכרת הטוב זה דבר גדול מאוד וחשוב מאוד מאוד מאוד, שכל אחד מאיתנו צריך להתחנך בזה, להתרגל לזה, להכיר טובה. ומי שמכיר טובה על מה שעושים לו, פירושו של דבר שהשם נותן לו כוח, שאם הוא רוצה להחזיר טובה למי שהטיב לו, כוחו גדול לאין שיעור יותר מכפי יכולתו, עד כדי לחיות מתים, כמו אלישע ואליהו. אני רוצה להגיד לכם, שלא בדיוק קראתי את המאמרים האלה של חכמים זיכרונם לברכה בתחילת דרכי. אבל ברגע שאני זכיתי לחזור בתשובה, הבנתי שאני צריך להכיר טובה לאבא שבשמיים שהאיר את עיניי
והכרתי דרך האמת. לא חסר לי כלום, גרתי במקום טוב ומכובד, בבן יהודה בתל אביב, למדתי בית ספר חילוני, מצוין, משפחה ממוצעת, לא חסר לי כלום. כן, אבל לא ידעתי את האמת. לא ידעתי בכלל שיש מושג כזה אמת. לא הבנתי גם שיש דבר כזה שנקרא שקר. הבנתי שכל אחד חי מה שמתאים לו, מה שבא לו, מה שנעים לו ומה שטוב לו. אבל במושגים של אמת ושקר, זה לא הבנתי. ופתאום הבנתי שמה שהאמנתי מילדות, אמנם בלי בדיקה אז, שיש בורא לעולם, לא חשבתי מעולם שהוא מסתכל עליי בכל רגע ובוחן את דרכיי וישלם לי כפי מעלליי. זה לא עלה בדעתי. עד שקראתי קיצור שולחן ערוך של הרב הגאון הרב גנצפריד זכר צדיק וברכה, שאומר בפתיחת ספרו, שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה כלל גדול במעלות הצדיקים והחסידים ההולכים לפני השם. שיוויתי השם לנגדי תמיד, שאני אראה מול עיניי תמיד שהשם נמצא למולי. למה? שאין ישיבתו ותנועתו של אדם בתוך ביתו, כי ישיבתו ותנועתו לפני מלך בשר ודם. ואין דיבורו והילוכו של אדם בתוך ביתו, כי דיבורו והילוכו לפני מלך בשר ודם. ועל אחת כמה וכמה לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם, הלא את כל הארץ אני מלא. מיד האדם מתבונן בזה יבוש, ירתע מלפני הדר גאונו. כשאדם יושב בבית, הוא חושב שהוא יושב לבד, אף אחד לא רואהו, אף אחד לא שומעהו. יושב, עושה מה שהוא רוצה, מתהלך כצד שהוא רוצה. אבל אם הוא היה יודע שמסתכלים עליו עכשיו, איך הוא היה מתנהג? אותו דבר? ודאי שלא. ואם הוא היה שאדם חשוב מאוד מסתכל עליו ובוחן אותו, ודאי וודאי שהיה מתנהג אחרת. ואם הוא יודע שמלך שחייו מסורים בידו מסתכל עליו, על אחת כמה וכמה. ואם הוא יודע שמלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, ורואה בכל מעשיו, הוא מבין מה קורה בליבו, בעתיד לשלם לו כפי פעולו, על אחת כמה וכמה שהיה נרתע ושוקל וחושב כיצד להתהלך באורחות החיים. הפתיחה הזאת תפסה אותי. פתאום הבנתי שאני כזה פספוס בכל העולם הזה. ויושב בורא עולם ומסתכל עליי כאחד הברואים ובוחן אותי בדרכיי. טוב, זה היה חדש בשבילי. אבל זה נקלט. התחלתי לבדוק את הדברים. התחלתי לקרוא ספרים. התחלתי לברר דברים. התחלתי להתאים בין מה שאני יודע קודם לעכשיו. בסופו של דבר הגעתי להכרה, יש אמת ויש שקר. מה שלא אמת, שקר. זהו, אין אפור. אין אפור. אמת ושקר. מה זה אמת? מי קובע מה זה אמת? כל אחד אומר האמת שלי, הוא אומר האמת שלי. ומה האמת? שניהם אומרים הפוך, וזה אומר אמת וזה אומר אמת. מי אמת? מי יקבע מי אמת? מי שברא אותי, וברא את כל הברואים, וברא את כל העולם כולו, הוא אמר מה זה אמת ומה זה שקר. התורה שלו תורת אמת, הוא אמת, וחותמו אמת, ורק התורה אומרת מה אמת ומה שקר. כל מה שיגידו בני האדם, אם זה לא מתאים לתורה, זה שקר. יש רק אמת אחת. אמת אחת אבסולוטית, אמת אלוקית, אין בלעדיה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול להמציא תורות ותיאוריות ומה שאתה רוצה, אין להם שום קשר לאמת. יש להם קשר לנוחיות, לאורחות חיים שאתה חפץ בהם, להליכות, לדרך ארץ שאתה ממציא, להתנהגויות, אבל אין לזה שום קשר לאמת. יכול להיות שזה טוב, זה טוב לחברה, טוב לציבור, הכל טוב.
טוב זה דבר יחסי. אמת זה דבר אבסולוטי. אין קצת אמת, חצי אמת, אין דבר כזה. אמת זה אמת והשאר זה שקר. נו, אז אחרי שלומדים דברים כאלה צריכים להגיע למסקנה האם הולכים באמת או לא הולכים באמת. שכר ההולכים בשקר, שקר. מה שהשקר מבטיח הוא גם ישלם. נו, ומי שמשקר הוא באמת משלם? שקר. שקר לא משלם. שקר משקר. רק האמת יש בכוחה לשלם. תיתן אמת ליעקב. הקדוש ברוך הוא נתן אמת ליעקב. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. התורה הזאת ניתנה לקהילת יעקב אמת, ומי שחכם הולך באמת. מי שלא הולך בשקר. נכון שלשקר יש מהלכים יותר קלים, יותר נעימים, יותר מעוגלים, אין פינות, נכון. אבל זה שקר. שקר. אדם שחי בתחושה שיש לו ויש לו ויש לו ויש לו, והוא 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 והוא, אם זה לא אמת, אז זה הווה. שקר. שקר. אחד שינפח את הכיס שלו כאילו בשטרות, ברגע שיגיע לקיוסק ויצטרך לשלם, מה ישלם? עם כלום. הרי יגיע הרגע שתצטרך לפרוט ולפרוע בשטרות של אמת. יש כאלה גם שמוציאים תעודות בלטביה. אז בינתיים יש להם תעודה כאילו זה אמת, עד שהם נתפסים, רואים זה שקר. לא רק שמתברר שהם שקרנים, אלא גם יכולים לתבוע אותם על כל מה שהם לקחו. נו, אז מה זה מועיל לחיות בשקר? ואם נגיד שזה מועיל בינתיים בעולם הזה, הרי טיק טק אנחנו עוברים מהעולם הזה ומגיעים לעולם האמת. ושם עם מה תבוא? ישאלו את האדם, קיימת תורה? שמרת מצוות? מה הוא יגיד? אם יגיד כן וישקר, יפתחו לו את התנ"ך ויגידו לו, את זה קיימת? מה יגיד? ואת זה קיימת? מה יענה? ואת זה קיימת? הוא יהיה אדום כמו סלט. זה רק בדף הראשון. עוד לא עברו דף. מה יהיה? הבעיה שמגיעים לשם, זה לא כמו שאני מספר כל כך קליל. אתם יודעים, למעלה יש הקלטות, יש צילומים. אתם רואים הלוויינים משוטטים. יש כל מיני טיסנים כאלה שמצלמים למטה את החיזבאללה. לקדוש ברוך הוא יש דברים יותר משוכללים. יותר משוכללים. בן אדם מגיע לשם, אומרים לו, אתה שמרת תורה ומצוות? בטח, בטח. אומרים לו, חכה רגע. תביא את הקסטה. מביאים את הקסטה, שמים, שומעים, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שעזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. ברוך אתה. איזה יופי. גיל 13, מודה אני, ברוך, נטילת ידיים, טלית, תפילין, נפלא. טוב, תעביר יום. מעבירים, 13 ויום. מודה אני לפניך. איזה יופי. תעביר עוד יום. עוד יום, עוד יום. פתאום, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שעזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. אין כלום על הסליל. תעביר עוד. שום דבר. מה זה, רק יומיים? תעביר גיל 14.
שמים קלטת מגיל 14, אפילו מודה עניין, כלום, ריק לגמרי. יאללה, 20, 30, 70, יאללה, קח. מה זה? בן אדם לא מילא קסטה. מה זה? שלחו אותו 70 שנה פה למטה, איפה היית? טייל, נסע, אכל, שתה, בלע, טחן, הכל, אין ברכה אפילו, כלום. היה עסוק, ביזי, אין לו זמן. נו, מה יגיד בן אדם יגיע לעולם האמת, יגידו לו יהודי יקר, הקדוש ברוך הוא נתן לך נשמה, הכין לך גן עדן, הכין לך תורה, נתן לך זכויות לאסוף, נתן לך הכל, מה עשית שם? מה עשית? הלכת לאכול, לטחון, אבלע, עטחן, לפלף כל היום? מה עשית? אנשים אפילו שומרים היום דיאטה, הרבה שומרים דיאטה, תראו, הרבה אנשים הולכים בדרך, הולכים. אבל זה אחרי שהם טחנו. כמה בן אדם אוכל ביום? אתם יודעים בערך ממוצע? 3 קילו לפחות עם שתייה. נכון? כמה כוסות שותים? כמה אוכלים? 3 קילו בערך. כמה זה בשנה? כפול 365 יום. זאת אומרת, כל אחד פה אפילו רזה אוכל למעלה מטון בשנה. מסעית אוכל. אם הוא יחיה 100 שנה, 100 טון, אונייה. כל העולם הזה תמלאו אותו, אכל. כמה הוא נפטר? בקושי 50-60 קילו. זה לא בזבוז. אכל 100 טון, נשאר ממנו 50 קילו. לא חבל. כל הכסף, אבלע, עטחן, לפלף, כל הזמן. מה יצא? אי אפשר למכור אפילו את הגופה שלו למעבדה. $1 אפשר לקבל עליו. נו, בשביל זה בן אדם בא. הולך למסעדה, לעוד מסעדה, סינית, צ'רקסית, אנא ערף, הולך לכפר ערבי לאכול, מנגב חומוס, איזה שמות, איזה מילים, איזה דברים. נו, ובשביל זה באת. גם פרה עושה את זה יותר טוב ממך. כל הזמן. מורידה את הראש, עוד קצת עשבים. פרה. כשרוצים להגדיר בן אדם שאוכל הרבה, אומרים פרה. ראית איזה פרה? מה, אנחנו פרות? זה הכרח לאכול, מה לעשות? אוטו לא נוסע בלי דלק, גם בן אדם נוסע בלי אוכל, אבל זה רק בשביל למלא, בשביל לנסוע, בשביל שאפשר לחיות. זה לא מטרה. תארו לכם בן אדם עומד בתחנת דלק, ממלא, כבר זה מלא, והוא ממשיך. עוד, נשפך, ממלא, עוד. הלו. יש אנשים אוכלים אכילה גסה. פותח את החגורה. תביא עוד לפה, תביא. מה זה? זה המטרה? ואחרי זה הוא מגיע למעלה? אולי גרפסים שומעים בקלטת, זה הכל. אז יש תכלית, יהודים יקרים, יש תכלית בחיים. אדם לא בסתם. בא לאיזה מטרה, צריך לעשות משהו. טוב. אבל אנחנו רואים שיהודים יקרים, אנחנו נמצאים כבר בגלות, אם אתם זוכרים, 2000 שנה. לפני 2000 שנה בערך חרב בית מקדשנו. בבית המקדש היינו זוכים לראות שכינה, היינו רואים נפלאות השם יתברך, כל העולם מכיר בגדולתו של עם ישראל. אבל מה לעשות, עם ישראל כשמטיבים לו הרבה לפעמים, וישמן ישורון ויבעט, שמנת, עבית, כסית, ביתוש אלוקה עשהו, שוכח את האלוקים שברא אותו.
אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזהיר על ידי הנביאים. וכשלא שומעים לנביאים, אז הקדוש ברוך הוא מקיים את מה שאמר להם. ואז הקדוש ברוך הוא מסלק אותנו מעל אדמתו, ומשליך אותנו לבין האומות 2000 שנה בגלות. טוב, והנה מתקבצים יהודים אחרי 2000 שנה לארץ ישראל, ויושבים פה, קיבוץ גדול מאוד, אמנם רק שליש מכל האומה היהודית הידועה והמוכרת, אבל בכל אופן היהודים יושבים פה, והקדוש ברוך הוא מחכה שנה, שנתיים, 3, 4, 10, 20, 30, 50, נו, אולי העם ישוב בתשובה, אולי העם יתקרב לאלוקיו, אולי יודה לאבא, אולי יודה לאבא. נתן לנו הקדוש ברוך הוא ארץ טובה, ארץ של עיינות ותהומות, ארץ נפלאה, אקלים מצוין, ארץ זבת חלב ודבש, אין נפט, נכון, אין נפט, פחות מסריח, אבל לא חסר כלום, לא חסר כלום, נתן לנו הקדוש ברוך הוא. בעם ישראל לא רוצה לנהות אחרי מנהגי הגויים, תרבותם, מחכה אותם, ומתרחק מהשורשים שלו, בדיוק הפוך. במקום לאמץ את השורשים היהודיים, המקוריים, ההיסטוריים, להכיר את המסורת שלנו, לחיות בה כעם נבחר, כעם סגולה, מה אנחנו עושים? מאמצים את כל התרבות הזרה. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? כתוב בשיר השירים, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. כמה לשונות של חיבה הקדוש ברוך הוא פונה אלינו. כל דודי דופק. הקדוש ברוך הוא בא לכנסת ישראל ומנסה לעורר את עם ישראל שישובו בתשובה לאביהם שבשמיים. שובו אליי ואשובה עליכם. ומה עם ישראל עושה? מפנה עורף. לא שומע את הדפיקות. נו, מה קורה כשמישהו עומד בדלת ודופק ולא שומעים? מגביר את הדפיקות. לא שומעים. מה עושה? זה לא אני. כשלא שומעים מה עושה? לא שומעים? אגרופים מתחילים על הדלת. לא שומעים? פורץ את הדלת, נכנס פנימה, מה אתם חרשים? הקדוש ברוך הוא דופק. דופק. לא שמענו, התחילו הפלסטינים לזרוק עלינו אבנים. מכוניות נוסעות בדרכים, והפלסטינים זורקים אבנים. לא שמענו שהקדוש ברוך הוא דופק, אז הם התחילו לדקור אנשים עם סכינים. עולים לאוטובוסים ודוקרים אנשים עם סכינים. לא שמענו, הקדוש ברוך הוא הגביר את הדפיקות, התחילו לזרוק בקבוקי תבערה. לא שמענו, התחילו לירות בנשק קל על מכוניות נוסעות. לא שמענו, התחילו לעשות מערבים ולירות עם תת מקלעים. ואנחנו הזדעזענו, אבל לא שינינו את דרכנו. אז הקדוש ברוך הוא המשיך לדפוק, ואנחנו לא שומעים. אז התחילו פיגועים, ובהתחלה לא היו הרבה שנהרגים. וכשלא הבנו, הפיגועים היו הרבה יותר גרועים. הם כבר שכללו את הכמויות ואת חגורות הנפץ, ושמו בזה עוד כל מיני חתיכות ברזל ומסמרים, והתחילו למות מפיגועים 30 ו40 אנשים. ולא שמענו. אז הקדוש ברוך הוא התחיל להמטיר עלינו קסאמים. ירו אלפים של קסאמים בדרום. ולא שמענו, זה התחיל להתקרב יותר ויותר. ולא שמענו, אז הוא גירש אותנו גם מגוש קטיף. ולא שומעים, אז הוא התחיל לירות עלינו טילים. ולא שומעים, וכבר אלפים טילים, ועדיין לא שומעים. אז מה מחכים? לשיהב 2 ושיהב 3
עם טונות של פצצות שירדו מאיראן וסוריה, וסקאדים. זה מה שמחכים. ואם גם זה לא נשמע, אז יהיו מלחמות במזרח התיכון. לא מקומיות, אזוריות, כלליות. ואם לא נשמע, אז גוג ומגוג. למה? כי אנחנו מסתגלים. הסתגלנו לאבנים, הסתגלנו לסכינים, הסתגלנו לזה, הסתגלנו, אנחנו מסתגלים. זהו, מסתגלים. במקום להיות עם סגולה ולהסתגל בתורה ומצוות ולהיות אחראיים ועושים את מה שהשם רוצה באמת, ואז הקדוש ברוך הוא יעשה הפוך על הפוך, שהאויבים יקבלו את המכות ולא אנחנו. הם באים בשם השם, החמאס בא בשם השם, אומר אללהו אכבר. נסראללה והחיזבאללה באים בשם השם, אללהו אכבר. ואנחנו עם מה באים? עם מטוסים, עם טנקים. זה מלחמה דתית, זה מלחמה קנאית, זה מלחמה מי מאמין יותר. ואנשים לא קולטים ולא תופסים את התמונה. זה לא מלחמה חילונית, זה לא מלחמה בין עמים, זה מלחמה בין דתות. הם רוצים למגר את היהודים. ואנחנו, הכוח שלנו זה רק אחד. הכל כל יעקב בידיים ידי עשיו. אין כוחו של יעקב אלא בפיו. אל תראי תולעת יעקב. למה נמשלו ישראל לתולעת? מה תולעת כוחה בפיה? אף ישראל כוחם בפיהם. תולעת, קטנה, רחרוכית. איזה פה יש לה? קטנצ'יק. הוא יכול לחדור עץ אלון? כן. עם הפה שלה הקטן, היא עושה חור באלון מצד לצד. כוחה של הנמלה בפה, גם הכוח שלנו בפה. בתפילות לאבינו שבשמיים, בהכנעה, בענווה, לפני השם יתברך, שאנחנו מרכינים ראש, ויודעים שיש אלוקים גדול מעלינו שמנהיג את כל הבריאה, והוא קובע את גורלנו לפי מעשינו. אם ניכנע בפניו, הוא יכניע את האויבים שלנו. ואז השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. למרות כל הטילים והדפיקות, למרות אלפי קסאמים, לצערנו הרב ולשמחתנו, רק בודדים נהרגו. למעלה מ2,000 טילים כבר, ורק בודדים נהרגו. פחות אפילו מפיגוע אחד קטלני מהעבר. זה ניסים שאין כדוגמתם. אבל גם לזה מתרגלים. אבל אם נופל טיל אחד ופוגע ברכבת, וחלילה נפטרים 8 בבת אחת, אז פתאום מבינים מה זה יכול להיות. כוחו של כל טיל אחד כזה להרוג עשרות, טיל אחד. תעשו חשבון, אלפים נורו כבר. אלפים כפול עשרות, אתם יודעים כמה זה? ואם היה פוגע טיל אחד רק, בכימיקלים שמה, עשרות אלפים ומאות אלפים יכולים למות בן רגע. בחסד השם עלינו, למרות שהוא דופק ומתכוון לדפוק שנבין. הוא רוצה שנבין. קלטת מספר 519, סוף חלק א', המשך בקלטת מספר 520, הרוצה לטעות יבוא ויתה חלק ב'. שופר, שופר. יהדות חובקת עולם. אם ברצונכם לשמוע עוד מידע על יהדות, או אם ברצונכם לשאול שאלות בנושאים הקשורים ליהדות, צרו קשר ב-03-677-777-9 03-677-777-9 או באתרי האינטרנט www.shofar.net או www.shofarnews.net. שופר, יהדות חובקת עולם.